מה שמעתי שאומרים שאת ואני אולי נפרדים ואמרה לי חברה שאת בוכה נורא מה היה לך? אני שואל ותשובה לא לא מקבל כבר אמרתי, אמרתי לך שאני שהייתה בקושי יצאנו מהמיטה והגשם בחלון היה הכל קשה לי להאמין כבר אמרתי כבר אמרתי כבר אמרתי אמרתי לך שאני אוהב אותך שאני